תודה רבה לכל מי שכבר איתנו, מאוד מעריכה את הדיוק שלכם, מקסים ויפה. שונה היום, שונה, לא משהו שקרה לו שידרנו מעולם בשבת, יש לנו אורחת עם לוח זמני מאוד מאתגר, ולכן עשינו קווץ' במערכת כדי להיכנס לה ללוז, שלא לוותר עליה. רויטל בבית, ויטלזון, אני לא, אנחנו צריכים גם את ההסבר של השם, איתנו מישראל, מארץ הקודש, 21:00 בישראל, כרגיל 11:00 בבוקר, שעון קליפורניה, צהריים טובים לחוף המזרחי, זהו, קצת אימהות, קצת הורות, קצת הומור הרבה, אתם יודעים מה זה, איך לצלוח את החיים האלה, איך כתבה לי מישהי שאמרתי לה, תציצי על הסרטונים שלך, אז היא אומרת, נראה לי שהיא צודקת, אנחנו צריכים 32 שעות ביום, אמרתי לה, לא חמודה, אם יראו 32, אני אסוכות 32, לא. היי רויטל. מה העניינים? איזה כיף. יפה וכיף, תודה לאל. הנה שירה גבה, שלום מהממות, שלום גם לך, ממוס. כן. אני להבין שהסיטואציה כרגע זה צאת שבת, יש פה חמישה שסיימו לרוץ, יחפים במושב, זה זה זה, ואושר גדול, פשוט לסגור את הדלת ולהיות איתכם. אני לא הייתי צריכה הרבה שכנועים, אני כבר חצי שעה אומרת לבעלי, לא, לא, היא עושה טסט שעה מראש, אני מוכרחה להיות בחדר נבלה, בחוץ. בגלל זה ביקשת טסט, בגלל זה ביקשת טסט רבע שעה קודם. בדיוק, בדיוק. זה היה העניין. נהדר, נהדר. וכיף גם באמת להיות עסוקה, כי ברוך השם, סוף סוף חזרו ההופעות בישראל. אחרי שנה בבית, שכמו, שוב, כפי שהבנת, הבחירה במקצוע הייתה רק לא להיות בבית בשעות הקשות של הערב. אז אני embracing את ההופעות, ונתתי לך מה שנשאר, שלשמחתי זה לא היה. ולקחתי באהבה, ולקחתי באהבה. תגידי לי, בואי נתחיל מההתחלה, איך את נכנסת לאוטו, יושבת ומשחררת קיטור? וואו. קודם כל, אני מרבה להגיד שזה בערך הזווית הכי מחמיאה לאישה אחרי 5 לידות, אוקיי? מפה, הרי את רואה לאט לאט איך אנשים השתכללו בזום, כן? הרי אם את רואה מישהי שכאילו המצלמה מתחילה מפה, את מבינה שהיא כבר גם בלי חזייה. היא כאילו, במה התאמצתי? שמי שכבר בגילי לא יכולה לראות את הצוואר, אז בכלל, המצלמה מתחילה מכאן. אז באוטו זה היה באמת מאוד נוח, אבל אם רוצים שנייה ברצינות, יש איזה רגע כזה, אחרי שמפזרים את הילדים, שאת חוזרת כזה לאוטו, ושנייה זה הרגע היחיד בעצם של השקט. יש משהו ב- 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 ברכב של האימא, בעולם הזה, כן? באימהות המודרנית או מה שלא יקרה, שהוא כאילו הטריטוריה שלה, הטריטוריה מאוד מזוהמת ומלוכלכת, ואיפה שאת לא נוגעת, את מוצאת עצמך עם סליים, או לחמנייה משלשום, או... במקרה הטוב לחמניה משלשום, קלמנטינה מחודש שעבר לתוך הזה. אז היה משהו כזה כיפי כזה באוטו. דרך אגב, זה מדהים, בהתחלה כשהתחלתי לעשות קליפים בתוך הפייסבוק, הייתי עושה קאברים לשירי רוק, והייתי מביאה צלמים ורקדניות, והיינו הולכים, מקליטים פלייבק ואלפי שקלים, וזה היה נראה לי נורא מושקע ונורא מוצלח. עד שיום אחד, כאילו, פשוט עם המצלמה של הפלאפון, כן? אזיז, יושבת... מדביקת הדף, הכי עלוב, הכי עלוב שאתם תארים לעצמכם, מדביקת הדף בקו של העין, שלא יראו שאני מסתכלת, ומתחילה לדהור ולצרוח כל משוגעת, ווואו, איזה כיף גדול, זה כיף גדול. ואז קיבלת את הבום הגדול של אלה שצפו, ובעצם הבנת שלא צריך הפקה גדולה בשביל לשחרר. כן, זה לא היה בדיוק בום גדול, זה כאילו, תמיד אני אומרת, אין אחד בלי השני, לא היה הפריצה הגדולה, זו הייתה עבודה מאוד קשה, בכלל עוד לפני הווידאו, אם היה פוסטים, ולכתוב דברים מצחיקים, ולמחוק, ודברים מרגשים, ולמחוק, ולהסתבך עם ההוא, ולהסתבך עם הזה, כל הזמן היה עבודה, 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 וכשהתחילו באמת הסרטונים, והריקודים, וכל זה, זה נראה לי נורא מוצלח, הרגשתי שכל העולם ראה את זה. ככה הלכתי ברחוב בטוחה שכל העולם רואה את זה. אבל באמת כשהיה הקליפ הראשון מהאוטו, הוא היה כזה ספונטני ומטורף, רק ביקשתי מהעורכת וידאו שלי, אביה, מהר מהר תערכי לי את זה וזה, ואז אמרתי, וזה באמת כאילו עבד, ועבד נורא טוב, ובמה מצחיק, ובכל הקבוצות, אז אני, רגע, תקשיבי, הם לא צריכים לך כלום רויטל. לא הפקות ולא רחפנים ולא ריקודים ולא לשיר, פשוט רוצים שתדברי איתם ושתצעקי עליהם ושתצעקי על כולם ושתצעקי את מה שכולם מתות לצעוק והם... לא יוצא. זה היה... כי זה, את יודעת, אני הסתכלתי על הסרטונים ואני אומרת, תקשיבי, אין פה איזה
מדע טילים, את פשוט לוקחת אפיזודות יומיומיות, שכולנו שחות בהם, אחת שחיית חזה ואחת חתירה ואחת מעדיפה לטבוע, אבל זה באמת כולנו, זה של כולנו. לפני שהתחלנו לדבר, אמרנו שנדבר על בעצם איך הגענו להומור. נכון. אני מתנצלת בפני הצופות והצופים, רגע של רצינות, אבל אני, הסיפור חיים שלי, שאני מאוד אוהב לספר אותו תחת כל עץ רענן, זה פשוט הרבה יותר זדון לפסיכולוג, זה באמת שהייתי ילדה מאוד מאוד לא מקובלת, ילדה, מה שאתם רוצים, מוחרם, הכל. אגב, אני, כשאני מדברת היום לפעמים מול נערים ומול הורים לילדים פחות מקובלים, אני גם לוקחת אחריות על זה שלא היו לי את הכישורים החברתיים לפעמים, לקרוא את התמונה הנכון, לא היה אז מודעות לדברים האלה, ואיכשהו, כאילו, באמת, כאילו, היה רע, היה רע. כל יום הייתי קמה לקרב, ומתישהו, סביב כיתה חטת, גיליתי את ההומור. אני גם לא יודעת איך גיליתי אותו. פשוט עברנו, כאילו, מהבית ספר היסודי, אני גדלתי בבית דתי, אז כאילו, הכל היה מאוד מצומצם. הבנות שאיתך בכיתה, הם הבנות שאיתך בבני עקיבא, ובנות שאיתך בחוג, אין לה ליבוח. וכאילו, היה כאילו מין ההבטחה הגדולה שכשאני אעבור לתיכון, אז עוד בנות, ויש עוד סיכוי. אבל בשנתיים הראשונות זה גם לא עבד, כי כאמור זה לא רק החברה, זה הרבה פעמים ביחד. אבל איפשהו בכיתות ט' גיליתי את ההומור, וזה התחיל במשהו שזרקתי, והיה לי מין הומור, נורא איך להגיד את זה, כל כך אינטליגנטי שגם המורה צחקה, כן? אפילו לא הוציאו אותי, כי כאילו היה לי הומור תמיד על עצמי. גם לפעמים שואלים אותי בראיונות, תגידי, הילדים לא כועסים עליך, ועליך לא כועס עליך, אני אומרת לך, חבר'ה, אני מדברת רק עליי. אני מדברת עליי כמה אני עלובה, עליי מה נהיה ממני, מהצורה שלי, מהכל אצלי. אני מדברת רק על עצמי, ואז נורא קל להזדהות. נורא קל כשבן אדם לא אומר אתה והוא וזה, אלא אני, יש משהו בכנות הזאת שכל כך פותח את הלב של השני. ואז בחושים אחדים שכן היו לי, כי כשאתה ילד לא מקובל, או יש לך, אתה מפתח דברים אחרים. אתה מפתח חושים נורא אחדים, וואו, פתאום קלעתי וייב אחר. ואז הלכתי לזה, והלכתי, ומשך לבד הייתי המצחיקה, והצבתי את מעמדי, וכל פעם שהיה מסיפת כיתה הייתי עולה, וכל פעם שהיה טיול הייתי לוקחת את המיקרופון, והכל, ובכל מקום שהגעתי, גם זה הפך להיות כלי שככה בלטתי בזכותו. אם זה היה כשעשיתי שירות, ואחר כך, אפילו אני עבדתי 20 שנה בסטימצקי, עד שהחלטתי שאני מספיק סטנדאפיסטית בפני עצמי, זוכרת ממש שהתחלפה הנהלה, מרקסטון קנו את סטימצקי ממשפחת סטימצקי האגדית, ואנחנו שהיינו ותיקים בסטימצקי, היינו המומים, תבינו שעד 2005 היינו כותבים בנייר קופי, אתם זוכרים את הדבר הזה? נכון. רק ב-2005 שמו לנו מיילים. עכשיו אני הייתי יחסית מנהלת צעירה וסביבי, כולם כאלה, דמות מוכרת הספרים שאתם מדמיינים ומדמיינות עם המשקפיים והזה, מיילים? מה זה הכנס? כן, פעם שנה לקחו אותנו לכנס, בכזה אולם כנסים עם מנחה והכל, ואני, יש בי כזה אי שקט ותכונה, ואני רואה את המנכלית, מאוד אהבתי אותה, איריס בראל, ואני נוגעת בה, ואני אומרת לה, סליחה, אני יכולה לעלות לעשות קטע קצר של סטנדאפ? עכשיו, עוד לא הייתי סטנדאפיסטית, לא הייתי מוכרת בחנות ספרים, הייתי סטודנטית לפסיכולוגיה, הייתי נשואה טריה, הסתכלת עליי, את תעלי, איך שהיא אמרה לי תעלי, אני מהר משרבטת על כזה פתק, ועולה, ומול אולם גדול, אני פשוט מדברת על המהפך המשוגע שעברנו, ועל כל השינויים, אבל לא ברע, לא במאשים, אלא באחי זה, וכולם ברצפה, כן? כולם תרגות, איך היא מעיזה לעמוד מול, יש לנו פעם ראשונה בורד, יש לנו פעם ראשונה, לא היה לנו דברים כאלה. ואני אומרת ואני אומרת את זה. ומה אני מודה? שהפכתי את ההומור, חוץ מזה שזה כלי שעשה לי טוב, גם לכלי להתבלט, כי אחרי אותו יום בתוך סטימצקי, כולם ידעו מי זאת ויטלזון. וההנהלה החדשה שרק הגיעה, כולם ידעו מי זאת ויטלזון. וכשנהייתי אימא, ואני תמיד אומרת לכל מי שכותבת לי, החופשת לידה הראשונה היא הכי הכי קשה. אני אימא לחמישה ילדים, ואני עדיין זוכרת שהתהפכו עליי חיי. ממש הרגשתי שזה סוף העולם, מה עושים? יופי, התרגשנו ושמחנו. אני פתאום, הבעל שלי שם את החולצה ואת האפטר שייב, נותן לי נשיקה והולך. וזהו, ניתה, יש פה יצור שתלוי בי, ולקחתי את זה, מה זה לקחתי את זה? נורא, היה לי נורא. כמה היית? קורבן. בת כמה היית? 27. אה, זה לא מאוד קטנה.
זה לא שעכשיו... לא, אבל הייתי כאילו, זה ילד ראשון, לא משנה, זה גם יכול לקרות לי אישה בגיל 37. עכשיו, מה הבעיה הכי גדולה של העולם, שאני כל מדברת עליה? יש איזו ציפייה, יש איזו פנטזיה, שאלוהים יודע איפה ראינו אותה, המציאו אותה אצלכם באמריקה, איך זה אמור להיראות, איזה מצוקה, ואת גם נורא נורא רזה, ויש לכם בונדינג, את והתינוקי, ואתם כל היום במול, את וזה, ואת גם על עקבים. מישהו המציא את הפנטזיה הזאת, אבל החיים שלכם לא. ומה שקשה לנשים בעיקר, זה הפער הזה בין הפנטזיה, ואז מי מרגיש, את מרגישה שאת לא בסדר. שאת מוזרה. את מוזרה, את מאכזבת את עצמך, את גם בטוחה שאת מאכזבת את בעלך, את בהלם ממה שקורה. ורק בילדה השנייה, ועוד לא הכנסתי את ההומור, איך את אומרת, הכלי שלי הוא המור, הוא עוד לא נכנס למשוואה, לא של זוגיות ולא של הורות, ובילדה השנייה בכלל הכל קרס, כאילו לא האמנתי איך עושים את זה בסטריאו, כאילו מניקה, איתך פיפי, רגע, מוצאת עצמך עם רגליים, ומנהלת את הבית. ואז אמרתי, אוקיי, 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 אוקיי. אם זה אצלי ככה, זה אצל כולם. אם זה אצלי ככה, כל הרגשות, מגוון הרגשות של נשים פוחדות להגיד, אם זה אצלי ככה, אז אצל כולם. ואז בעצם לקחתי את אותו הכלי ששימש אותי עד היום, והכנסתי את זה לתוך האימהות ולתוך ההורות. העניין היה שלא היו לי, נקרא לזה רמקולים, לא היה אז פייסבוק. לא היה כלום, הייתי... להוציא את זה החוצה. לא, לא היה, בדיוק, להוציא לאור את הדבר הזה. אז הייתי עם חברות, את יודעת, הכוכבת של הגן שעשורים, יושבת וזה וזה וזה. אבל לאט לאט זה התחיל, פייסבוק הגיע, והתחלתי לכתוב, והתחלתי לכתוב, והתחילו להגיע עוקבים, והתחילו להגיע עוקבים, וזה וזה וזה. ואנשים התחילים לשאול, את מופיעה, את מופיעה, רגע, את מופיעה? ולאט לאט אני בונה מופע, ואיכשהו גם התחלתי לכתוב איזה טור בעיתון מקור ראשון, אז בתוך המגזר הדתי אני ככה מתחילה להיות מוכרת, ואני מתחילה את זה עדיין, בתוך עולם הסטנדאפ. כבר היו לי אז 4 ילדים, כשממש התחלתי את הסטנדאפ, עד אז בניתי את עצמי כאושייה, אושיית רשת. עוד לא היה אינסטגרם, עוד לא היה כלום, והם התחילה להופיע, התחילה להופיע, התחילה להופיע, ואיפה שקוראים לי אני באה, קוראים לי בסלון, אז אני הולכת, קוראים לי במרתף, זה קורה. אז באמת, את לא מבינה איפה הייתי. באמת, אין, היו לי הופעות הזויות, קיבוצים, מושבים, התנחלויות, בחוץ. רק תגידו, רק תגידו, אני באה. ממש, הייתי ככה, היה לי בראש, וגם הרגשתי את זה מבפנים, כאילו, הרגשתי שזה... בוער. לא רק שזה בוער, ששמה זה אני, כאילו. עבדתי בסטימציה, התקדמתי מדהים, הגעתי גם בעצמי, עליתי שם ועשיתי עבודה טובה ונהניתי והכל, אבל להרגיש משהו שהוא, רק אני יכולה לעשות את זה, זה היה שם. עד שיום אחד כתבה לי מישהי מרמת השרון, וכתבה לי ככה הודעה, אמרה לי, ויטלזון, תקשיבי טוב, אין לי בית עם, אין לי מרתף, אין לי גם מרפסת, אני רוצה לקנות כרטיס. אני אומר, בן אדם, תקשיב, מה, בגילי אני אחפש סוכן, מה יש לך? מה, זה מוזר, זה מוזר, זה מוזר. אבל זה גם היה המזל, שכאילו כשהתחלתי ממש את הסטנדאפ, הייתי כבר עם 4, כאילו עם כל כך רגליים על הקרקע, שלמי היה אכפת, אז אין לי סוכן, והייתי מתקשרת, שלום. צוותא, קוראים לי רויטל, ואני רוצה להזכיר אולם, והם היו אומרים, מי? ולי לא היה אכפת, אז מה אם אני לא יודעת את זה? זה מסבירה, אז אני אומרת להם, אני בפייסבוק, אני זה. והראשון נתן לי צ'אנס, והשני נתן לי צ'אנס, ואז כבר הייתי מתקשרת לשני, והייתי אומרת להם, שמעו, אני הופעתי בצוותא, הופעתי בזוותא. אני כבר אושייה, אני כבר אושייה. וכל פעם היו מופתעים מחדש. איך האולם מתמלא, ומי הקהל, ובאות המון נשים, ואם יש משהו שהיה מרגיז אותי כל כך, זה שהיו נשים שאלות אותי, המופע מתאים גם לגברים, ולמה היה זה מרגיז אותי, תליה? כי היה עולה בדעת, איך לשאול את אחד מהסטנדאפיסטים הגבריים, אם המופע מתאים גם לנשים. נשים? היה עולה בדעת, איך שהוא הולך לדבר על דברים שאת לא תביני בהם? זה משהו שאני... למה זה בא? אני היום עונה... לא הבנתי את השאלה. למה השאלה כזו הגיעה באמת? אולי בגלל שבדקו שאת במגזר, היית בעברך במגזר דתי וחשבו שאת פונה לנשים? אני לא אמין, אולי בגלל שהתכנים שלי הם באמת מאוד אימהיים, הם מאוד הגן שעשועים, הם מאוד, איך אמרת? הקורנפלקס שנשפך על הרצפה. בסוף, ברוב הבתים, את נשארת לנגב כשחזרת וזה קשה כזה ואת מגלה. זה מה שרציתי להגיד לך, שאולי התכנים הם נשים, אבל חשוב מאוד שגברים יקשיבו לזה. לא, לא רק הם יושבים הגברים, הם נמרחים מצחוק, הגברים באופן. בכל שנייה אשתו עושה לו, ראית? זה בול! בול! אני אומרת לך, תליה, זוג שמולבא להופעה שלי יוצא,
כמו אחרי טיפול זוגי, כי הוא מרגיש נורמלי. היא מרגישה שהיא נורמלית, הוא מסתכל שאתה ואומר, אוקיי, אז אני לא היחיד שכל איך שהוא נכנס הביתה, מתחילים, או ההפך, לא משנה. ולי זה נורא נורא כיף. אבל זה אפיזודות מהחיים, רויטל. הייתה לי חבר, יש לי חברה, ארבעה בנים, ויום אחד היא חזרה מהקניות וראתה כתם של שוקו על הרצפה בין המתחת לזה. היא אומרת לו, מה זה? היא בראש, הילד לא ילך ויחליק. היא אומרת לו, מה זה? אז הוא אומר לה, מה את רוצה? אני לא שפכתי את זה. לא, כשאתה מבינה, זה אפיזודות שאין זוג שלא מוצא את עצמו בפנים, ולכן כולם מתמוטטים לצחוק שם. אנחנו עושות שנייה הפסקה, שנייה רויטל בבית, שנייה רויטל בבית, ואני רוצה להגיד, איזה כיף, תודה רבה, אפרת דורון, כיף לראות אתכן נשים יקרות, רק להסתכל זה מעלה חיוך, שתחכי כל החיים מתוקה, ושירן בן תורה מתוקה, גם לך שלום אהובה, יפעת מהרדיו ישראל, חברתי הישראלי הראשון, מתוקה, נשיקות, איזה כיף, ברצלונה, אתם פה? ונשיקות לאמילי, יש לי חברה בברצלונה שהילדה שלה עוקבת אחרי שידורים, תגידו ביי לברצלונה, איזה כיף שאתם איתנו, מימי, תקשיבי, את הפסדת את ההתחלה בגלל זה. רויטל היא סטנדאפיסטית, אני אעשה לך סיכום. הייתה חרדית, גילתה הומור, יצאה... לא, הייתי חרדית, אני דתייה לאומית, הייתי ועודני. ועודני. דתייה לאומית הייתה ועודנה. גילתה את ההומור, עפה החוצה, בועטת בכולם על האפיזודות של החיים, מזוגיות, מהורות, ותכף נמשיך לעבור לנושאים, וככה לוקחים את החיים בצחוק. חיים ברצינות בצחוק. זהו, סליחה שלא עברתי על כולם, אני מצטערת. כן, זהו, רק אמרתי שלום לכם מהאנשים. תגידי לי, אני רוצה שנתקף שנייה לקטע של הסרטון על המורים, תקשיבי. על המורים? אני מורה. אני מורה, יש את חינוך, יש את תקשורת, אבל בבסיס שלי אני מורה שנים. לא בתקופת הזום, בתקופה שהחזקתי כיתות של 40 ילדים, 40 זוגות עיניים. לא בלשבת עם פיג'אמה חלק תחתון כי אף אחד לא רואה אותך, בלעמוד... תקשיבי, עד שלא הגיעה הקורונה לדעתי, אנשים לא הבינו או לא העריכו את מה שמורה עובר. אישה עם שלושה ילדים ושלושה זומים הייתה מתפגרת. ואני אומרת לחברות שלי, מה אתם אומרות? ואני כל 45 דקות, 40 זוגות עיניים אחרות בודקות אותי מאלף עטף, איפה אפשר להיכנס ואיפה אפשר לפוצץ את השיעור ואיפה אפשר... מה אתם אומרות? שלושה ילדים, nice to meet you. אני רואה את הסרטון שלך הזה, תודה מימי, תודה מתוקה. אני רואה את הסרטון הזה שלך ואני אומרת, יאללה, כאילו באמת מגיע מדליה. כל הקבוצה, כולנו עוד שרינו בבית, האחיות שלי מורות, 900 קבוצות וואטסאפ. וואו. מטורף, מטורף, ואת עם חמישה ילדים. נכון, זה היה ממש מפוגח. איך עברת את הקורונה עם הזומים? אוי, תראי, הקורונה קודם כל הקטה פה בבית בכל בחינה, כאילו קודם כל הפכתי מאימא שברוך השם ההופעה הייתה מצליחה והגענו למצב שכדי לאזן אני יום אחד לא מופיעה, הייתי מופיעה חמישה, שישה ערבים בשבוע. אז קודם כל הקורונה הייתה סתירת לכי בקריירה שלי. אני עשיתי מהלך מאוד מאוד קשה נפשית כשעזבתי באמת אחרי 20 שנה כסחירה בסטימצקי ועברתי להיות רק עצמאית. והתבססתי והצלחתי וזה היה חודש מרץ וכל העולם זה חודש האישה. ופה בארץ זה כאילו יש מקומות שלא פונים אלייך בכלל, כל מיני מועצות ועיריות, עד שמגיע חודש האישה, נזכרים שאפשר גם לתת לך תקציבים. וזה מטורף, זאת פרנסה של חצי שנה, מרץ, ואני היה לי בוקינג מטורף בבוקר, חברות גדולות של הייטק וביטוח וזה וזה. וב-11 במרץ, בנימין ראש הממשלה עולה ואומר, זהו, אין כינוס יותר של 100 איש, אני בדרך להיכל התרבות בפתח תקווה, סולד אאוט. עכשיו כבר כל יום התחילו שאלות, סוגרים, לא סוגרים, אנשים קצת התחילו להבין, אני קודם כל נכנסת להתקף חרדה, משוגע מכל בחינה, כלכלי, נפשי, מה יהיה. הייתי גם מוטרדת מדברים, כאילו, היום אני אומר לעצמי, מה יתראה אותי? מי יחזיר את הכסף לכל הקונה כרטיסים? לא שהכסף היה אצלי, הוא היה במשרדי הכרטיסים, אבל משרדי הכרטיסים ב-24 שעות הוציאו את כולם לחלט. ואני כאילו, כל הסיפור שלי, בגלל שזה מאוד מאוד פרסונלי, כל הקשר שלי עם הקהל שלי, אז את יודעת, למי הם פונים לכרטיסים? תעזרי לי.
ואני בכלל בספין עם עצמי. רק שבוע אחר כך, פתאום הבנתי שמילא שאני לא עובדת, חמישתם חזרו הביתה. אני לא אמא, אני לא תכננתי להיות אמא לחמישה ילדים. אם הייתי יודעת שתבוא קורונה, הייתי עושה פחות. וגם כל המשאבים נעלמים, סבא וסבתא, שאומרים שלי מקסימים ומסורים, ובאים פעם בשבוע, כל המאב, כולם נעלמים, וזהו, זה את והם, אחד על השני. ואז האיש שלי, שהוא כזה איש צבא, וזה קם מלא בביטחון ולוקח טוש, וכותב על החלון את הלוז, שמונה, ככה, ועשר, אמרתי לו, תגיד, אתה פגשת את הילדים שלך? אתם מכירים? נפגשת? נראה לך שהם בלוז? ועכשיו, הכל? כאוס. זה עוד לפני בכלל ההגעה לזום. בואו נשרוד יום, בלי חברים, בלי זה, וואו, היה מטורף, מטורף. ואתה מבין פתאום, כאילו, כמה הם גם אוכלים? אתה לא, אני לא, לא. רויטל, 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 את רוצה מעריכה יותר מורים? אני מעריכה יותר את המבשלת של הצהרון. אלוהים, ילד, כמה פעמים אתה מבקש עוד פתיתים? כאילו, בן אדם, תהיה סווה, אתה בור ללא תחתית. ומנגד, כל האימהות באינסטגרם כותבות, איזה זכות להיות עם הילדים, וקיבלתי במתנת הדעת. זה, וזה, זה, להכיר את הילדים שלי, חמודה, זאת בדיוק הבעיה. שאני התחלתי להכיר את הילדים שלי, זה רע מאוד, זה היה, וואו, אתם יכולים להיות שתי דקות בלי להריב, אתם בכלל אוהבים אחד את השני, לא הבא, אתם, מה קורה? רגעי קצה משוגעים. ואז גם לזה נכנס, איך אמרת, ההומור, פשוט אני, בואי לא נתבלבל, גם כאסטרטגיה עסקית, בדרך חזרה מהסגירה של היכל התרבות, הלכתי ויצרתי רגע עם הנהג שלי, והלכנו וקנינו את הרינג, העגולה, שעוד לא הייתה לי, כי... והבנתי שזה הזמן, כי כולן הולכות להיות ברשתות כל הזמן, לייצר תוכן כמו משוגעים. אם את מסתכלת על זה כמפעל, זה הזמן להשקיע בעוד מוצרים. ולקחתי את הצוות שלי, שהיה צוות שהיה עסוק בלהיות מנהלי במים, היו באים איתי ערב ערב להופעות, אתם חבר'ה, אנחנו ממשיכים לעבוד, אף אחד לא יוצא פה לחלט, יהיה פה לוס סרטונים, יהיה פה זה, אני רוצה רעיונות, אני רוצה זה, התחלנו למכור מרצ'נדייז, אמרתי, אני, המטרה שלי להצחיק, המטרה שלי לעשות טוב על הלב לאמהות, זאת הייתה המטרה שלי עד עכשיו, וזה יהיה המטרה. נצליח להביא מזה כסף, יופי, לא נצליח להביא מזה כסף עכשיו, נביא מזה כסף אחר כך. ולא הפסקנו לייצר חומרים, גם בואי, זה לא היה כל כך חוכמה, המציאות נדנה כל כך הרבה חומרים. נדנה את הכל. ואז באמת התחיל הזום. אני בהתחלה מאוד התנגדתי, זה לא, לא הבנתי אז, מורים מאוד כעסו עליי בארץ, כתבתי פוסט נורא גדול, כתבתי כאילו, איך אתם מצפים בכל הכאוס של החיים שאני גם עכשיו יגיד לילד, בוא להתחיל ללמוד, זה לא היה כמו אצלכם, אצלנו זה היה הרבה יותר לאט והרבה פחות מסודר, יש לי חברות שגרות בניו יורק, אני יודעת שזה היה כאילו ממש מיום ליום, זהו, בבקשה, זה כל אחד לפטופ, ואני ממש התנגדתי ובכלל הראש שלי היה, למה אתם קוראים לזה לימודים? בואו נלמד בחופש הגדול. לא האמנתי, את חייבת להבין, תליה, לא עלה בדעתי שאנחנו הולכים להיות שנה בזה. לא עלה בדעתי. אף אחד לא ידע. איך אפשר היה לחשוב על זה? זה היה... אמרתי, אתם סתם רוצים. ומאוד כעסו עליי. אמרתי לזה, אמרתי להם, חבר'ה, אני בקושי מרימת עצמי. אני זוכרת שהיה לי בשבוע הראשון, הגיע יום שישי, וממש עשיתי השטג באינסטגרם שלי, תהיה פה שבת, כי ממש הרגשתי שאני חייבת, אני לגייס בתוך עצמי כוחות, שתהיה פה הרגשה של שבת, כי הייתי ברצפה. הפיסת כוחות. תכתבי משהו אחד. רויטל, תקני פרחים, תעשי עוגה. משהו אחד ותכתבי, תהיה פה שבת. ודבר רביעי, כאילו, דבר רביעי לשני, ואגב, היום, בראייה של שנה, היה לי פה משהו מדהים עם שבתות. ימי שישי, כל החבר'ה שלי היום נכנסים למטבח, איש ומשהו יודע לעשות. עכשיו, בדרך כלל אני לא, אני תמיד כותבת את זה. הורים אומרים, תנו אחריות לילדים. בסדר, אני פשוט הייתי רוצה לסיים את שבת לפני עוד 5 חודשים. בסדר, אז יאללה לתקתק. בטרם הגיעה ההבדלה. בדיוק. אבל פה כאילו היה זמן, אז היה זמן ללמד, והיה זמן לטעות, ולא היו אורחים, אז לא נורא עם העוף מלוח, או עם העוגה מלוחה. הכל היה בסדר, ואני אומרת באמת, אין לי הרבה יתרונות לשנה הזאת, אבל אם יש משהו אחד, זה שהימי שישי פה נהיו עבודה צוות. כולם באים, כל אחד יודע מה עושה טוב, כולם עובדים. נדע. אז
היה באמת, באמת לא קל. ואז באמת שהתחילו הזומים, אז זה היה באמת משוגעים. קודם כל הרגשת, באמת טפו טפו, כולם פה חיים בשפע גדול, איזה ריבים על מי מקבל איזה לפטופ, כן? על זה הריב, כאילו. עכשיו, יש לך את הקטנה, והיא כל אחד, וואי, והם עובדים אחד על השני, והבן משאיר לבת פילטר עם חסה, וקורא לה גברת חסה, ואז אני מתבגרת, צריכות, וואו, זה היה גנום. ומצד ש... איך מתקדמים בית עם חמישה לפטופים? כאילו, צריך להתארגן, להתארגן, זה פרויקט. נכון, לא, וגם היו, בסדר, בסוף המתבגרות הבינו שהן רוצות להיות בפלאפון ותוך כדי. אבל אפרופו, עלה למורים, ועד כמה זה היה בלתי אפשרי, אני הייתי יושבת לפעמים ועובדת, והילדה פה לידי בלפטופ, והיית שומעת את התינוקת של המורה, כי את יודעת, אף אחד לא מעניין, וגם היא והבעל שלה חיוני, ואת יודעת, נחמר ליבי על הבחורה הצעירה הזאת שהיא מורה, ושהיא בחדר, והיא שומעת גם, אם אני עד לפה אליי מגיעה, וואו, זה פשוט היה בלתי אפשרי, וזה, ואני שלחתי לך אחר כך וואטסאפ, ואמרתי, תקשיבי, אני אוהבת אותך, ואני מודה לך, שבמגבלות את מסוגלת, ושתדעי לך שזה גם בסדר, יש לך ילדות שיבינו, תגידו, חבר'ה, אני עוצרת רגע, כן. מישהו חייב לחבק את התינוקת, הרי התינוקת, זה לא שהיא תזרוקה בחוץ, אנחנו שתינו מבינות את זה, אבל זה השנה עם רגעים. באמת, קשים מאוד, קשים, מרגשים, ובאמת, רק שלא יחזור, אני לא יודעת מה להגיד לך. בדרך החוצה. זה בדרך החוצה. בואי נדבר על מטלות בית, בואי נדבר למשל על הקשר הרגשי שיש לך עם כביסות. לא, זה... אני באמת לא הצלחתי להבין. לא הצלחתי להבין. איך יכול להיות שהילדים ואני, שנה בטרנינג ואותה חולצה, ואני עושה 3 מכונות כביסה ביום. איך זה היה הגיוני? עכשיו, הרי מתבגרים זה ברור. אם זה על הרצפה, סימן שזה לכביסה, כן? גם אם זה נקי והרגע זה נבל מעשה לכביסה. ואני פשוט התעסקתי עם הקשקוש הזה יומם וליל. עכשיו, מה הילדים עשו בחוכמה? הם הבינו שיש לאמא היא על גבול ה-OCD, כן? אז פשוט הם היו מקפלים מעצבן. יודעת מה זה מקפלים מעצבן? שכאילו כבר בארון זה הכל נראה כמו פיזה כזה שהולך ליפול. עד שאמרתי להם, טוב, תזבו! אל תקפלו, על זה, על זה, על זה. אבל וואו, אז כתבתי איזה סרטון, וזה היה פשוט... לא, אבל אני מסתכלת על מטלות של בית, באמת כאילו אם אישה היא גם אישה עובדת, או גם רעייתו של, או גם מערכת עת, 5 ילדים, 3 ארוחות ביום, 2 סטים של בגדים, אגבות מצב, זה פתח מישהו, אני האימא, והיא הסושף. אז תליה, אני רוצה גם משהו ממש ברצינות, כשהייתי בשיא הקריירה שלי, זה לא הפריע לי, את יודעת למה? כי כשאישה שמחה, וכשהיא עושה את מה שהיא אוהבת, אז הדברים האלה זה בקטנה, וזה על הדרך, וזה אפילו בשמחה. אני הייתי חוזרת מהופעות עם אדרנלין בשמיים, באמת. עכשיו, אין, בואי, יש לך 5 ילדים, את לא הולכת לאיזה מועדון, לשתות, כלום, קדימה הביתה. והייתי נרגעת בלעשות כביסה מול איזה פרק. אבל כשעברתי את השנה הזאת והרגשתי שהחיים שלי זה בין המדיח למכונת כביסה, ובעצם הרגשתי שיש לי חלק מת. יש לי אונות במוח שלא... התנבנו. אתה לא מבין, אני לא פוגשת אנשים. בהתחלה החברות הכי קרובות, השכנות, היינו עושות בזום קוס קפה. אחר כך היה את השלב שהלכנו ועשינו בבגאז', היה לכם את זה בחברות של בית ספר, היינו עם הקוס קפה. ואז... כשלאישה לא טוב עם החיים שלה, והיא לא מממשת את, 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 את הרויטל, כי אני גם אימא, ואני גם ראייה, ואיך אמרת, אני גם מערכת, ואני גם חברת, וגם אני. אז כשאני אני, וזה ממומש, אז כל השאר הוא בקטנה. אבל כשאני מוחקת חלק שבי, ואני ככה, אז אני אומללה, וכשהאיש שלי חוזר מהעבודה, אני שונאת אותו, אני כועסת עליו, וכשהוא יוצא לעבודה, אני רוצה לזרוק אחריו משהו מכינה. אני אומרת לך, נתן לי, אחי, הכי בחנות, ואז זה בסה, ואז זה ככה, ואז אני לא מאמינה שאני עוד פעם מבשלת, התנועה הכי סנועה לה הייתה, להתכופף, להפשיר עוד אוף, הייתי זורקת, את יודעת, תשניץ אני אומרת, שיו, אני, מה קורה? וזה באמת היה קשה. אבל זה נתן לה חומרים לסרטונים מפורקים לחלוטין. המזל הגדול זה האימהות האחרות שחלקן
או בלי הומור, או בלי מודעות. ובאמת, אני קוראת להם בסרטונים, אימא של בועז הבת. בועז הבת. עם אפס מודעות, מעיקות, כל מיני יוזמות דברים שלא צריך, שואלות שאלות קידבג, וזה נשים שכיף לכולנו לשנוא. אותן ואת הנשים המדי מושלמות. אחד הסרטונים הכי מוצלחים שלי, היה סרטון כל סולו מאמה, קראו לזה, והוא לקח בעצם את הדמות של האמא המתוקצקת והמושלמת, שהיא גם וגם וגם, היא גם אשת קריירה, והיא גם בית מהמם, והלב שלה תמיד מושלם, והזה שלה תמיד מסודר, וזה. ולמה זה היה הסרטון הכי מצליח שלי עד היום? כי זאת האישה שכולנו אוהבות לשנוא. כי זאת אישה שגורמת לכולנו להרגיש נורא רע. אז באתי ואמרתי, חבר'ה, אין אישה כזאת. אין אותה. זה סתם אצלנו בראש כל החיים. זה המצאה. זה המצאה כדי להרים את הרף. אני רוצה להגיד שלום לורד מיטלמן מתוקתי ולאורית קנולר. היא עושה סמיילים, אני שמחה שכיף את צוחקת. היא לך שבתאי כותבת, היי, היי יקרה. שואלת שאלה, חברתי שירן, איך את משלבת את הקריירה התובענית עם 5 ילדים? איך קריירה עם 5? אולי בגלל הגילאים, אולי בגלל חלוקה של דברים, היא כותבת ממש ראוי להערצה. רגע, אז בואו נדבר קצת על איסורי המצפון, שזה משהו שמגיע יחד עם הרחם, זה איך שהיא מתחילה לייצר ילדים. לי תמיד היה ברור שאני נורא רוצה לעשות קריירה, עוד לפני הסטנדאפ, היה לי ברור, היה לי חשוב כסף, היה לי חשוב הטייטל, וזה משהו שהיה לי ברור שאני הולכת לשלב. טעיתי לחשוב שזה הולך להיות בשיתוף פעולה עם בן הזוג שלי, אבל אז פעם הייתי, תמיד אני אומרת, פעם הייתי פמיניסטית, ועל אז הגיעו החיים. אז אחרי כמה זמן אמרתי, אני לא הולכת לוותר על זה, והתחלתי להיעזר כשהייתי נגיד במשרד, אז פעמיים בשבוע הייתה מגיעה איזה בייביסיטר עד 5, והפעם אני הייתי מגיעה, והיה לי יום ארוך בעבודה וכל זה. וכשהתחילו ההופעות, זה באמת היה כאילו קצת שונה, כי זה כאילו לא להיות בערב. ולאז עשיתי לה... שזה ממש צוואר בקבוק ערב. מתלבות ארוחות, תיקים, פיג'מות, ממש צוואר בקבוק שעות הערב. רגע שנייה פה, ביקשתי מים, תודה. שעות הערב בבית זה שעות באמת מאוד... אבל אז, כמו שאני תמיד אומרת לנשים שמתייעצות איתי באמת על השילוב, אז אני אומרת, ומי אמר שהכי חשוב הערב? בסוף, הכל חשוב, אולי חשוב באמצע, אולי חשוב באחת. אני יודעת שיש לי ילדה אחת, שכשאחת מהבנות, היא חוזרת מהבית ספר, את רואה איך מישהו כאילו צריך לתפוס אותה, כי היא, היום הזה, וכאילו יש לה איזה כמו... לפרוק את כל האנרגיות חצי שעה. אז אמרתי, אני מחליטה. ואז אני זוכרת שדיברתי עם אישה שנשואה לסטנדאפיסט, והיה 9 בבוקר, ואז אני אומרת לה, אז הוא אומרת לי, הוא ישן, נגזם, הוא חזר מאוחר. את רואה, זה פריבילגיה של סטנדאפיסט גבר. אני, כן יש לי את המצפון שלא הייתי בערב, אז אין דבר כזה שאני לא קמה לילדים בבוקר. גם אם חזרתי מההופעה מהצפון או מהדרום, אני הבחירה שלי, אוקיי, את לא פה בכינים ובזה ובהרדמות ובא... אוקיי, אז את בבוקר. עכשיו, אל תתבלבלו, זה לא שאני אימא, או, בוקר טוב, ציפורים מצייצות, לא? יאללה, לא טוב, כן. אבל הנוכחות שלי היא כזאת. וכן הייתי מקפידה, ובזה אגב מאוד מאוד עזר לי שאני דתייה, כי יש תקופות שלמות שלא מופיעים. יש תקופת בין המצרים שהיא בקיץ, ויש תקופה של ספירת העומר, ואני ובחגים. וגם אפרופו זה, כאישה שהיא עצמאית, את אומרת, כל עצמאי, בסוף אתה תחליט כמה אתה עושה בשביל להרוויח, ותשים את הקווים האדומים שלך, אז זה תרופות מסוימות, יש זה, ונגיד עכשיו כשאני חוזרת מהקורונה, אז אני אומר לעצמי, נגיד, התינוקת שלי, זוהר, היא בעצם חוותה פה אימא שאף ילד לא חווה, בגיל שלה, אימא בבית שנה, אני הייתי חוזרת מחופשת לידה, ביום שנגמרה חופשת לידה, הייתי בעבודה, ופתאום היה פה איזה תינוקת ככה, גם היא הייתה הגור שלי, כן? כל הקורונה הזאת, הייתי הולכת לשאול את הצהריים, זה היה נורא נורא כיף. אז שחזרו ההופעות, אני מודה, מצד אחד אמרתי, רויטל, בואי תאזני, בואי לא נחזור לימים שאת רק ערב אחד בבית. בואי נתחיל בשתי הופעות בשבוע. עכשיו, זה מאוד קשה, תליה, כי את אומרת לעצמך, רגע, רויטל, יש מומנטום, העם צמא עכשיו לתרבות, כולם מדברים, ואני אומרת, לא, תשמרי על עצמך, תאזני. וזה יהיה לאורך זמן, וזה דרך אגב, ייגמר שזה ייגמר. הרבה פעמים אני אומרת, זה כל כך מפחד שזה ייגמר, ואז איזה איש מאוד חכם אמר לי, כמו שזה לא בא בבת אחת,
זה גם לא ייגמר בבת אחת. תוכלי לראות ירידה, תוכלי לראות זה, אולי תצטרכי לכתוב מופע חדש, אבל היום אני מוכן לצאת מהטירוף הזה ולהגיד, אחרי שנה בבית, רגע, אני רוצה אולי גם וגם יותר מאוזן, ואני יכולה להחליט את הקצב שלי. וגם יש פה, ב-back of my mind, איזשהו פחד. אני אומרת, אם הייתי טיסות טרנס-אטלנטיות, אולי כרגע בא לי בקטנה להיות מטוס ריסוס, אלת, דברים קרובים כאילו, עד שהיא באמת... משדה דוב, לא לנדבר, זה משדה דוב. הייתי אמורה לבוא אליכם להופעה כשהתחיל. You are more than welcome, מותק. הייתי אמורה, היה לי סיבוב הופעה. יחזור. שואלת שנייה, לילך שבתאי, מתי התחלת להבין שאת במקצוע הנכון? ומתי הבנת שאת מצחיקה ברמות? כאילו, את ידעת שכאילו אנשים מתעלפים, כאילו? זה היה לך ברור? לא, כאילו, כשבניתי את ההופעה, זה מה שאתה עושה, אתה הולך ואתה מתחיל לתרגל מופע, ואתה לומד לאט לאט. וגם יש בדיחות שנורא אהבתי, והם לא הלכו, ושינוי קטנטן. של טון, של מחווה, פתאום הם הבינו את הבדיחה, כאילו כל מיני דברים כאלה מצחיקים. כאמור, אני הרגשתי שאני המצחיקה, זה גם היה הפידבק שלי, היו נותנים לי את התפקידים האלה, אחר כך כבר בבית ספר, ובכל מקום שהלכתי, או בכל כיתה. אז אתה גם משתכלל בזה, זה הופך להיות הכלי שלך. תודה, לדעתי, אני מקשיבה לך, ואני אומרת, בואי נה, זה life changing. כאילו מי להיות ילד דחוי, או לא מקובל, או... זה שבשורות השלישית והרביעית והחמישית, לזהות אצלך משהו שהוא מתנה, שהוא גיפט, ולהשתמש בו, זאת תובנה, זאת הבנה של גיל מאוד מאוחר, כאילו, אני לא רואה, אני בתור מורה, אני מנסה לראות ילדים במעבר בין חטיבה לתיכון, עושים איזושהי פריצה, כשהם היו, כאילו, הם לא היו מקובלים, תקשיבי, זה אומץ. זה גם אומץ. היה כזה בבת אחת, לשמחתי, עד היום, חברתי הטובה לירון, שהייתה מלכת הכיתה, איכשהו איתה תמיד הצלחתי להצחיק, ואז זה כזה לאט לאט לאט, הם חיכו ההמון לאישור של הקווין, ואז זה לאט לאט נהיה עוד ועוד. זה בהחלט היה גיים צ'נג'ר, אני מאוד שמחה שנחסך ממני, כי זה מה שקורה הרבה לילדים שהיו לא מקובלים, איזשהו רצון עכשיו להתאחזר הלאה. בחזרה. בדיוק. גם נקמנות במי שפגע, וגם בכלל. אני חזק אם אני עושה מישהו אחר יותר קטן, יותר חלש. זה לא הגישה שלי בחיים. זה לא הגישה שלי בהומור, זה לא הגישה שלי אפילו מול אושיות אחרות, או אם אני מרגישה שמישהו שלח לי איזה הקיצה. וזה אגב מלווה אותי כל הזמן, הילדה שבי. ביום שגיליתי שעושים עליי דמות בארץ נהדרת, אוי, זה נהדר. אני הייתי במיטה כל היום, ופחד. פתאום, אוי לא, אני חוזרת. המקובלים האמיתיים. ובסוף זה יצא מדהים, כן? בסוף אני שמחתי מצחוק, ואמרתי, אוי, הם הבינו, זה מול. אחד המנטורים שאני מקשיבה להם אמר, משפט מדהים, הטעם של הנקמה מאוד טעים. אבל הוא לזמן מאוד קצר. זה לא שווה. זה לא שווה כי גם יש לזה מחיר. אם אתה הולך ומסתובב בתחושת להוכיח להם, וזה משהו שמאוד קל להיכנס ללופ הזה. יש הרבה שאני מדברת, שאתה שומע, זה מין, הם מספרים לעצמם את סיפור הברווזון המכוער, ואז אתה כל מה תקוע בהיסטוריה. די, מספיק. שחרר. ואני עשיתי עבודה. את רואה שאני בן אדם מודע, הלכתי לשיחות, דיברתי, אני מקשיבה כי... אני מזהה אצלי את הכפתורים, הם שם. אבל אני לא מוכנה שהם יתוו לי את הדרך שאני מחליטה לבחור. הם עדיין ינהלו אותך. בדיוק. אבל זה שם, וגם יכול להיות שבכל פעם שאני עולה לבמה, זה קצת לשחזר את, תקבלו אותי, תאהבו אותי. אני, יכול להיות שזה שם, אבל היום אני כל כך נהנית, גם באמת בזכות הסרטונים ובזכות הזה, אז אוקיי, לא הגעתי דרך המיינסטרים, לא הגעתי דרך ערוץ 2, וזה... לא כוכב נולד. אני כאילו כל אומרת, לא הגעתי מפה לאוזן, הגעתי מצמיג שמן אחד לצמיג השני, מהווריד ברגליים, ככה הגעתי, מאחת לשנייה, מהאמת של האמת.
אני תמיד אומרת, הסטורי שלי הוא לא ילדים יפים בים, אלא איך החול נשאר באוטו אחר כך בזה, זה. זה הסטורי שלי. ועולה איתך הביתה. תביאו אמת. תניחו לי מהפילטרים, בגלל שאתם עושים עוול להורים צעירים, שכל כך קשה להם גם ככה, הם לא ישנים, הם אנשים הרי משוגעים בואי, לא נורמלים בראש. עוד לתת להם להרגיש של, שמישהו אחר יפה יותר, שמח יותר, זוהר יותר, קטע בושית, חבר'ה, זה נורא, זה לא פייר. זה לא. כבוד הרבנית ויטלזון. מה זה הקטע הזה? איך את חיה עם הרבנית ויטלזון? איך את חיה עם הרבנית ויטלזון? מה זה הרבנית ויטלזון? אבל מישהו כתב עליך, לא, לא, אז אני קראתי עליה יותר מהשריקה. הרבנית ויטלזון. פעם, לפני 200,000 שנה, הייתה לי פינה מתוקה בטל ואביעד. קראו לה רבנית התוכנית. היה להם איזה תחרות כזה, והגעתי להשתתף סתם כמאזינה, והרצתי אותם, ואני מתה עליהם שנים. וזה היה קצת אחרי ההתנתקות. עכשיו, אני אהבתי מאוד מאוד את התוכנית תמיד, והרגשתי שבהתנתקות מגוש קטיף ובגירוש וכל זה, הכל נהיה נורא... עזבים, מה שקרה בקורונה זה היום לעומת מה שהיה אז כבר זה. ואז הגעתי להשתתף ואמרתי לעצמי, אמרתי לנדב, אני יוצאת מפה עם פינה קבועה, אתה תראה זה מה שיהיה, ובעוד כולם עסוקים בתחרות, אז אני אומרת לטל, תקשיב, אני אעשה לך פה פינה על יהדות וזה הולך להיות מטורף. הוא אומר לי, באמת? את, מה את קשורה? אני לא נראית, אני לא נשמע. תקשיב, אנחנו נעשה וזה יהיה גדול. אמר לי אוקיי, ואני הרגשתי שהוא אומר לי אוקיי, ומנפנף אותי, ושעה אחר כך מתקשרת המפיקה וקובעת לי פיילוט. ועוד לא היה כלום, אף אחד לא הכיר, לא, לא, זה לא היה אני שעכשיו זה, עוד לא היו לי ילדים. אנחנו עושים פיילוט וזה נורא נורא מצחיק, ואז התחילה הרבנית. עכשיו, הקול שלי, כל הפעמונים העדין והרך והנשי שלי, קל לזהות אותו, וכשהייתי מוכרת בסטימצ, יום אחד נכנסת איזו אישה ואומרת, וואי, את לא מבינה, יש לך קול? של הרבנית הזאת מהרדיו, אז העובדת שהיא אומרת לה, נו, זאתי, זאתי, אז היא אומרת לה, לא, לא, היא רבנית, רבנית אמיתית. גדול. נורא נורא צחקנו שבאמת זה, אבל זה היה פינה מקסימה. איזה כיף. תגידי לי, איך הגעת לכתוב ספרים, למשל? אז הטור שהיה לי במקור ראשון, בעצם, באיזשהו שלב הרגשתי שהנושאים שלו, הם לא אקטואליים, אלא הם של תמיד, אימהות, זוגיות, המון דברים. אז, והיו גם הרבה תורים שכמובן ביקשו לי, כאילו היו כותבים לי, את יכולה לשלוח לי ב-PDF את הטור על הקלה הצעירה, או על הטור על הבעיות פוריות וכאלה וכאלה, ואז החלטתי לעשות אוסף תורים, זה לא... והוא נורא נורא הצליח, ואז באתי להוציא את האוסף השני, ממש רגע לפני הקורונה, הוא היה אמור להיות בקו קופה, המתנה לפסח, מה חבל? שהכל נסגר, אבל הכל בסדר, כי התחילו לקנות ממני אונליין, ובדיוק. הכל. תגידי, וחזרו אצלך כל אחד למקום שלו, לבית הספר? אז הנה, בדיוק עכשיו היה בשורה שעוד פעם, שזהו, שממחר בסוף חוזרים, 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 ואז קיבלנו מבית ספר רגע, אנחנו צריכים להתארגן, עוד לא חוזרים. אומרים תודה על היש, אומרים תודה על מי שהולך. עליהם. תגידי, ואיך הילדים עם ההומור שלך? מרימים לך, מתביישים, מסתירים, הילדים, חברים שלהם, אמא שלי זאת, אמא אל תיכנסי לחדר, אמא שלי, איך זה? לא, אז המתבגרות כבר באמת מיצו וגם לאט לאט מסרבות להשתתף בסרטונים. לפעמים הם נורא גאים, כשהייתי בארץ נהדרת הם היו נורא גאים. איזה עמוד אחד לקח את הסרטונים שלי בטיק טוק והעלה אותם. ואז הבנות גם היו נורא גאות, אם את לא מאמינה על זה, יש רגעים שזה בטח מעיק. לפעמים אנחנו בטיולים, לפעמים אני משתגעת, כאילו בכיף סלפי והכל, אבל אחותי, אנחנו באמצע המדבר, יש לי ילדה עם נזלת על המוח, הילד לא מפסיק לצרוח, עכשיו סלפי, עכשיו? זה הזמן? בדיוק, אז לפעמים, אבל הם מאוד חמודים, ו... והרבה פעמים, במיוחד את הגדולים, אני גם שואלת ומבקשת רשות, והבנות לא נותנות לי לעלות לפני שהן רואות איך זה. אני רשמתי לי משפט אחד שאמרת, תקשיבי, חשבתי לה ואמרתי, וואו, מעבר לבדיחה שבו,
יש בו איזשהו, כתבת לילדים משהו, כתבת איך הם הפכו מפירות אהבתנו לירקות אכזבתנו. הקשיבי, אמרתי, יש אמא שלא, שזה לא עבר לה בראש, אולי לא במינון הזה, אולי לא במלל הזה, אולי לא ברמה הוורבלית המתחכמת הזאת, יש אמא שזה לא עבר לה בראש, לא יכול להיות. באמת, באמת קשה. כל הזמן אתה שואל את עצמך כהורה, עשינו עבודה טובה, אתה מחפש פידבק, בכל תחום אחר בחיים יש פידבק. דיאטה הצלחת, זה זה, בקריירה הצלחת, קיבלת משכורת כזה וכזה. ועם ילדים זה מאוד קשה, כי מצד אחד אתה רוצה כאילו לראות שהם מצליחים, מצד שני אתה נורא עסוק ב, טוב, זה לא אומר עליי כלום, זה זה זה. אבל זה גם טבעי, לרצות שהם, אם תוכלו, להיות נורמליים, זה מעולה. יש לי בקשה אליכם. כן, בדיוק. אם בבקשה תוכלו. תקשיבי, זה נהדר, אני חושבת שמי שלא, מי שפה בארצות בארץ, אין לי ספק שזה חלק מה... מההוואי ומההומור, אבל אני יודעת בתור נציגת המסיכה הזאת, נציגת הגלות, אם הצלחנו לחשוף את הסוג הזה של ההומור גם פה, איך אומרים, דיינו, עשית לי בוקר, לפני השידור, עשית לי בוקר שמח, אני פשוט תוך כדי שאני מתאפרת, אני עוברת מייחד מסרטון לסרטון, אמרתי, זה לא, זה ממש, אמרתי, תליה, תפסיקי, זה צריכה, צריכה בזה, מסבירת הפנים, ואני מגיעה לעוד סרטון, ואני אומרת, יו, איך, עם התורמות, תקשיבי, אני הייתי קטנה, התורמות בבית היה ערך, אם היינו בצופים הולכים להטרים, אז היינו הולכים להטרים, לגלן, לעמותה של זה, של אבל ילדים. אבל את קולטת איזה מטורף ששלחו אותנו לדפוק בבתים של אחרים, זה לא היה עובר היום בחיים. בכיתה ה' hey, עם העניבה של הצופים, שלוש בנות עם שקית עם כסף, ואחת עם שקית עם הפנקס, עוברות מדלת לדלת, וכל אחד שנותן 5 לירות, היינו, לירה, היינו כאילו, וואו, הצלחנו, אנחנו יכולות להקים את העמותה על הרגליים בזכותנו. תקשיבי, זה היה משהו עם תודעת שירות, ציונות. ממש. ואת עשית את הסרטון הזה, ואמרתי, אומי גד, כאילו, תראי, זה, לא, כאילו לא עבר שנת דור, כאילו אנחנו מעולם אחר. הילדים של היום ואנחנו זה כאילו 2 מימדים שונים. אבל בדברים רבים בצדק, היום לא עולה בדעת אף אחד, לשלוח ילדות לדפוק בדלתות של כל עם ישראל, זה משוגע. לגמרי, איזה אומץ היה לנו, אז איזה ילדות אחרת הייתה אז. נימות וטיפשות. על הגבול, על הגבול הדק בין לבין. נכון. זה כמו שאני אומרת על הקורונה, לשמור על הבריאות, אבל גם לשמור על השפיות. לחפש את ה... לפעמים הגבולות האלה בבין לבין. לגמרי. טוב. שיבי, יקירתי, לפני שאני נפרד ממך, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם בו, תודה רבה על השאלות ושצחקתם על כל הסמיילים האלה, תודה רבה שהעלינו לכם חיוך. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. תעקבו בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, שלא נפסיק לחייך. אני עוד אגיע להופיע אצלכם, זה עוד יקרה. יאללה, ברור. תודה רבה. שבת רבה יקרה, שלא נפסיק לצחוק, שיהיה לך שבוע טוב, שבת שלום לנו. ביי ביי, להתראות. ביי.